השאלות, לאן אנו הולכים? הנושא שאנחנו נעסוק בו היום, אני חושב שהוא אחד הנושאים המעניינים ביותר שקיימים עלי אדמות. זו בעצם השאלה, מי אני, מה אני ולאן אני הולך. ואני אגיד לכם, היה פעם איזשהו מלך בארץ רחוקה, יום אחד הוא אמר לעגלון שלו, תרתום את הכרכרה, אנחנו יוצאים לארץ רחוקה אחרת, בכדי להביא איזשהו ציפור מיוחדת, קוראים לה זמיר. אני חסכתי הרבה מאוד כסף, אומר המלך, אני רוצה לרכוש את הציפור הזו. העגלון רותם את הכרכרה, והם יוצאים לדרך מרחק 3 ימים מהארמון, בסופו של דבר מגיעים. הם נכנסים לחנות חיות, והמלך שולף $500, משלם לבעל החנות כדי לרכוש את הציפור המדהימה הזאת שנקראת זמיר. לוקח אותה בכלוב וחוזר חזרה לארמון המלוכה. העגלון כל הזמן תוהה לעצמו, כל כך הרבה כסף וחתיכת ציפור כזו קטנה, אם המלך קנה אותה, והמלך מבין בענינות טעם, במעדנים, כנראה שהציפור הזאת טעימה מאוד. אחרת המלך לא היה מוציא כל כך הרבה כסף על חתיכת ציפור כזו קטנה. העגלון חוזר לאשתו ואומר לה, יקירתי תקשיב. אני נסעתי עכשיו 3 ימים מהמלך למדינה רחוקה רק כדי לקנות ציפור כזו או אחרת שנקראת זמיר. אם המלך קנה אותה, הוא מבין מה שהוא עושה. בואי נחסוך גם אנחנו. נחסוך פרוטה לפרוטה, עד שאולי ברבות הימים נזכה גם אנחנו לקנות כזו ציפור. שאני אתן לעצמי, היה שווה את כל השנים האלו לבזבז, להשקיע, לתרום עבור טעימה אחת כנראה מהציפור הזאת שנקראת זמיר. אכן, העגלון ואשתו חוסכים פרוטה לפרוטה במסירות נפש נוראית כדי לזכות יום אחד גם הם לשבת בשולחן מלכים. אחרי 3 שנים יש להם את הכסף בידיים, העגלון רותם את הכרכרה ומתחיל לנסוע לבדו לארץ הרחוקה, גם כן במהלך 3 ימים עד שהוא מגיע לחנות החיות, רוכש את הזמיר, חוזר הביתה ואומר לאשתו, הנה זו הציפור, תעשי אותה, אבל well done, בעדינות, תוריד את הנוצות. סליחה על הביטויים, אבל אתה יודע, תעשי אותה ככה טוב, כדי שנוכל ליהנות באמת פעם אחת בחיים, באמת במעדן מלכים. טוב, אשתו היקרה, לוקחת את הציפור, דואגת לה מה שהיא צריכה לדאוג, מכניסה אותה לתנור, ואחרי כחצי שעה שהתנור מצלצל, טינג, ידידנו העגלון כבר שם את המפית סביב הצוואר, מחכה בחיליון עיניים ובתאוות בשרים, לחכות לטעום באמת מהמאכל האדיר הזה. אשתו מגישה לו על צלחת ומגש, את איזשהו משהו כזה שחור וקטן, שאמור להיות המעדן של המלכים. מגישה לו, הוא יושב, מתחיל לאכול. מה זה, סוליה של נעל? זה גועל נפש. ממה המלך כל כך התלהב? אני לא מבין. 3 שנים מהחיים שרפתי, בזבזתי, לקנות כזו חיה ומללה, שאין לה בכלל טעם. אני לא מבין מה המלך כל כך טרח לקנות אותה. אני חייב לשאול את פי המלך. העגלון הולך למלך ושאל אותו, כבוד המלך, יש לי שאלה. כל כך הרבה טרחנו כדי לקנות את הציפור הקטנה הזו שקראת זמיר. למה $500 אתה שילמת כדי לרכוש אותה? הרי אין לה טעם בכלל. במקרה הטעם כמו איזו סוליה של נעל. אומר המלך, יקירי, זמיר זה חיה נפלאה, אבל קונים אותה כדי לשמוע את קולה, לא כדי לאכול את בשרה. אתה צריך להקשיב לה. בשביל זה הכסף. האיכות שלה, המיוחדות שלה, זה הצלילים שהציפור הזאת מפיקה. ודאי לא הטעם של בשרה חס ושלום. העני הזה טרח כל כך הרבה סתם. כי הוא לא ידע מה המטרה של אותה ציפור. האם ייתכן שגם אנחנו טורחים כל החיים שלנו? במאבקים אינסופיים, אולי אנחנו מחטיאים את המטרה שלשם כך בנו? אם אני לא ידע בשביל מה אדם הגיע לעולם, מדוע הוא כל כך עובד וטורח וחוסך וקונה ולומד ומשקיע? אולי אני משקיע במקום הלא נכון? אולי בסופו של דבר אני אתאם את סך הכל זמיר כזה או אחר, ואני חושב שאולי פספסתי את החיים שלי, שהייתה לי הזדמנות לנצל את זה בצורה אחרת לגמרי. כדי לדעת מה מטרת האדם, אנחנו נפגשנו פה הערב, לראות מי אני, מה אני, ויותר נכון גם, בסופו של דבר, לאן אני הולך. הנושא הזה, בקבלה, הוא אחד הנושאים העמוקים ביותר. לצורך הבנת הנושא הזה, אנחנו נעשה משל ונמשל. המשל הזה נקרא בתורת הקבלה משל המרכבה. זאת אומרת, כדי להבין מיהו האדם,
אני חייב לנתח אותו לגורמים שממנו הוא מורכב. האדם על פי הקבלה מורכב משש בחינות שונות. גוף, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. מה הם המרכיבים עלינו? מי זה בכלל האדם? אז כדי לתחם את שני הדברים בצורה יותר ברורה, נפריד בין גוף לרוחניות. בין חומר לצורה. החומר באדם זה הגוף שלי. זה אני מכיר, אני לא מתייחס אליו כרגע. אותי מעניין הפן הרוחני. היום עולם המדע מתקדם קדימה ומבין שיש איזשהו חלק מטאפיזי בגוף האדם. מחקרים נעשו בנושא גלגולי נשמות. איין סטיבנסון, אחד מהחוקרים הגדולים ביותר בעולם היום, בעל שם עולמי שאת ה-40 שנה האחרונות שלו הקדיש למחקר של גלגולי נשמות, בפרט אצל ילדים. יש לו ספר מאוד מעניין שנקרא Reincarnation and Children, גלגולי נשמות אצל ילדים. הוא מתאר שם תופעות מדהימות שילדים עד גיל 5, בדרך כלל חושפים פרטים מדהימים על חיים קודמים שלהם. הדברים נבדקים, נחקרים, ואין שום תירוץ או הסבר אחר, אלא הם באו בגלגול, כי את הידע שיש להם, מנהן הם רכשו. ידע של שפה זרה. ילדה פורטוגזית שמתחילה לדבר פתאום איטלקית, או אדם מארצות הברית שמתחיל לדבר גרמנית שוטפת, למרות שהוא מעולם לא שמע את השפה הזו. ידיעות כאלה ואחרות מהששות שאכן, האדם הוא לא מסיים את חייו פה בעולם הזה. משהו ממשיך. תופעות כמו של מוות קליני. אליזבט קובלר-רוס, קנט רינג, כל כך הרבה חוקרים כמו ריימונד מודי למשל, אנשים שאת כל החיים שלהם הקדישו למחקר של מוות קליני. תופעה שאנחנו קשה לנו להסביר אותה בצורה המדעית שלה, אבל אדם שחווה חוויה טראומטית של מוות, אם זה בעקבות תאונת דרכים, אם זה בעקבות אירוע טראומטי של התקף לב, ניתוח שמסתבך וכן הלאה, האדם על פי הרפואה מת. הלב מפסיק לפעום, המוח, גלי המוח באפס, כל המערכות משותקות, על פי הרפואה מוצאים לו תעודת פטירה. בצורה נורמלית, האדם הזה במידה והיינו מצליחים להחזיר אותו לחיים, על ידי מכות חשמל, על ידי כל מיני תופעות כאלה ואחרות, במקרה הטוב, אם עברו למעלה מ-16 שניות מרגע שלא הגיע חמצן למוח, גם אם נצליח להחזיר אותו, הוא לא יחזור לתפקוד נורמלי, יחזור נכה, מוגבל, בצורה כזו אחרת, כי תאי המוח לא מצליחים להחזיר את עצמם לתפקוד נורמלי, הם נפגעים, מלא אי אפשר להחזיר אותם חזרה לתפקוד רגיל. אבל אנחנו מכירים תופעות שאנשים יתארו אחרי שעה, שעתיים, עד שאני מכיר תופעה שגם אחרי 3 ימים אדם יתעורר בחדר הניתוחים. או ליתר דיוק, הוא יתעורר בחדר הניתוחים לניתוח לאחר המוות. הוא היה 3 ימים פשוט בחדר הקירור. ואחרי 3 ימים הוא יתעורר. הם חוזרים ומספרים חוויות שהם חוו לאחר המוות. הם מספרים דברים שהם ראו, דברים שהם שמעו שישר לתעד ולבדוק אותם. אנחנו נחשפים בעצם למימד של אדם שקיים עד עכשיו, חלק רוחני באדם, שהוא ממשיך הלאה כביכול. זאת אומרת, למרות שהגוף שלי מוטל פה על הקרקע, חלק רוחני נוסף ממשיך הלאה. ואם אני אבדוק מיהו האני האמיתי, אני אגלה תופעה מעניינת מאוד. מכיוון שכל אותם, נקרא לזה תרחישים של גלגולי נשמות, מוות קליני, שהעובדה העוצמתית ביותר בתוך המוות קליני, זה הנושא שנקרא אוטוסקופיה. אותם אנשים שבעצם יוצאים מגופם, מסתכלים מה קורה סביבם, מתארים את תהליך הניתוח בצורה מדוקדקת ומדויקת, כל מה שקרה לא רק בחדר הניתוחים, אלא גם במחלקות הבית חולים השונות, בבתים שלהם, במקומות שהם באו, גרו, הם פשוט מטיילים, מסתכלים, והם בעצם חוזרים לאחר מכן, ומתארים לנו את מה שהם ראו. כיצד הם רואים? אם העיניים נמצאות פה על שולחן הניתוחים, כיצד אדם יכול לראות? אלא, היהדות בעצם מחלקת את האדם לשני חלקים עיקרים. גוף ונשמה. גוף ורוחניות. שכרגע אני מזיז כרגע את החליפה שלי. אבל אני ודאי זה לא החליפה. וגדאי וגם לא החולצה. כי בבית יש לי פיג'אמה, לא אפילו מפסים. סתם, אין לי, אבל לא משנה. באופן כללי, אני ודאי זה לא החליפה. למרות שכרגע זזה חיה כביכול. אין מציאות כזאת. אותו דבר כמו שהחליפה אין לה חיות מבחינת עצמה, גם לגוף של האדם אין חיות מבחינת עצמו. הפסוק ביוב אומר, אור ובשר תלבישני. זאת אומרת, הבשר והגידים והאור והעצמות הם סך הכל לבוש לפן הרוחני שנקרא באופן כללי נשמתו של האדם. ולכן, שניונת אחרי שהאדם נפטר ואותו הפן רוחני מסתלק מהאדם, הגוף מוטל על הקרקע והוא קיים כמו שהוא היה כאן לפני אלפית השנייה. והעיניים במקומן, העצבים במקומם, המוח, הכל נמצא. מדוע הוא לא רואה? מדוע הוא לא חש? מדוע הוא לא נושם והוא לא מדבר ולא שונא וגם לא אוהב?
אלא הפן הרוחני נשלף, ובעצם הגוף מוטל על הקרקע. אז אני זה ודאי לא הגוף. כי גם אחרי שהאדם נפטר, הוא ממשיך להרגיש, לחוות, אותם אנשים שחזרו מהמוות קליני, או מהגלגולי נשמות, או להבדיל, הנושא של הסיאנסים, שאנחנו צריכים לתקשר עם הנשמות, והם מספרים בעצם מה הם חווים גם עכשיו, וגם בזמן הפטירה. מאשישים לנו בעצם, שהאדם מורכב משתי בחינות, ואם אני אבדוק באמת, האני האמיתי, זה הפן הרוחני שלי. נפלא. אם אני רוצה לדעת איך מכשיר מסוים עובד, אני חייב להכיר אותו. שום מכונאי רכב לא יצליח לתקן רכב אם הוא לא ראה מעולם רכב. אם אני רוצה להגיע לתכלית של האדם, אז התכלית היא ודאי לא קשורה לגוף, כי הגוף הוא רק סך הכל כלי עזר, רכב שבו אני נוהג. הפן הרוחני שבי, נקרא לזה באופן כללי נשמה, זה האני האמיתי. מה טוב לנשמה שלי? מה רע לנשמה שלי? מה היא צריכה? מה היא לא צריכה? מאיפה אני אדע? ותבינו, זו נקודה כל כך חשובה, שבעצם אני רוצה לדעת מה התכלית שלי בחיים, בשביל מה באתי לעולם. אני חייב להבין ממה הנשמה של האדם מורכבת. מי הוא? מה הוא? ואז רק אני אוכל לדעת לאן הוא הולך. לצורך זה אמרנו, אנחנו ניצור משל שנקרא מרכבה. אנחנו נמשיל את האדם למרכבה, או ליתר דיוק, לקרקרה, עם חלקים שונים, לקרקרה, שתכף נצייר אותה כביכול בצורה ויזואלית, אנחנו נראה שיש לה שישה חלקים שונים. ככה גם האדם מורכב משישה חלקים שונים. גוף, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. אנחנו נקביל את החלקים בנפש וגוף האדם לפן הגשמי של המרכבה, נעשה את ההקבלה ונלמד באמת מיהו האדם. לצורך העניין, תנסו לתאר לעצמכם מרכבה. איזה חלקים אתם יכולים לזהות במרכבה? יש לכם רעיונות? איך? גלגלים, יפה, אחד. סוס, שתיים. אני צריך שישה חלקים. מושב, יפה. נקרא לזה שהמושב זה חלק מהקרקרה עצמה. נקרא לזה המרכב, גוף המרכבה. אז אמרנו מרכב, אמרנו גלגלים, אמרנו סוסים, שוט. נקרא לזה עגלון, והשוט הוא בעצם מעין ידיים הארוכות של העגלון. אז יש לנו עגלון, חסרים לו עוד שני דברים, שני פריטים מאוד מאוד חשובים. גלגלים. ברגים זה חלק מהמרכבה. גלגלים. גלגלים אמרנו, אתה צודק, זה דבר חשוב מאוד. מי זה הבן אדם? העגלון. אמרנו עגלון. עגלון אמרנו, חסרים לי עוד שתי פרטים. מושכות זה ידיים ארוכות של העגלון. בואו נדבר כך, מונית, אם לא יהיה לה נוסע, היא שווה משהו? או, לאט לאט, אז נוסעים זה דבר חמישי, קודם כל אני חייב נוסע. אם לא יהיה לי נוסע, בשביל מה יש לי קרקרה? בשביל מה יש לי מונית? אני רוצה שיהיה לי מונית טובה, שיהיה לי קרקרה טובה, כדי שנוסע ייכנס אליי, אבל תבינו טוב, הנוסע ייכנס בהתאם לקרקרה, זאת אומרת בהתאם א' לקרקרה, ב' לעגלון. שום, נקרא לזה, אדם מכובד, כמו נשיא המדינה לדוגמה, או ראש ממשלה, הוא לא יכנס לקרקרה פשוטה, הוא לא יכנס לקרקרה שהעגלון ברדום. אם אני רוצה שנוסע מכובד, ותכף נבין שזה הפואנטה בסיפור שלנו, אם אני רוצה שנוסע מכובד, רציני, עוצמתי, ייכנס לקרקרה שלי, אני חייב להכשיר קרקרה טובה עם עגלון מאוד מאוד בשליטה. זה הפן החמישי. הפן השישי זה מה שאמרו כאן. חשוב מאוד. יעד. מטרה. אם אין יד, לאן אנחנו נזזים? הייתה פעם אישה שהתעצבנה על בעלה, אבל אני הולכת מהבית, אני הולכת מהבית. סוגרת את הדלת בפנים, יורדת למטה, עוצרת מונית. מונית עוצרת, היא נכנסת במושב האחורי, יושבת ככה. הנהג מסתכל בראי, ואלה גברת, לאן? אומרת לו, סליחה? לבעלי לא אמרתי, לך אני אגיד? מכירתי, לא תגיד לי יעד, לאן נוסעים, אין לאן להתקדם. יעד הוא נושא מאוד חשוב, אבל נדע, מי הוא זה שיקבע את היעד? הנוסע. הנוסע הוא זה שבעצם מוביל את כל הקרקרה, והוא זה שבעצם יכתיב לי, בסופו של דבר, לאן הקרקרה צריכה להגיע. מצוין. שישה חלקים, גוף המרכבה, גלגלים, עגלון. אמרנו שיש לנו נוסע, ויעד. פספסנו משהו? לא. אני מקווה שלא. אם לא, תכף נבדוק.
אני עכשיו רוצה להסיר את המסך ולשים את המקבילה הזאת בגוף ונפש האדם. מה מקביל לגוף הכרכרה? גוף האדם, מצוין. ולכן גוף האדם, אני לא מתעסק בו כרגע, אני משאיר לאנשי המדע לחקור, לבדוק, לפלס, לבדוק באמת מהו גוף האדם, אבל עבורנו לא חשוב, מכיוון שסך הכל זה הבגד. הוא לא המרכיב הדומיננטי בכל הסיפור. כיוון שאמרנו שהפן הרוחני הוא זה שיותר מעניין אותי, כי זה האני האמיתי שלי. האני הוא הפן הרוחני שממשיך גם כן הלאה, אחרי שאני פושט את הבגד, או להבדיל את הגוף. נעבור לשלב הראשון, נפש. מה מקביל בנפש של האדם לכרכרה? יש לנו מושג? אני אסביר לכם. הנפש היא החלק המתווך בין הגוף לשאר הקומה הרוחנית. מה יכול להיות מקביל במרכבה לנושא של נפש? גלגלים. יפה מאוד. מדוע גלגלים? מכיוון שגלגלים, בצורה סטטית של הכרכרה, אם הכרכרה עומדת, על גלגלים נראים כחלק מהמרכבה. הם לא זזים, נראים כמו חלק מהגוף. אבל ברגע שהכרכרה תתחיל לנוע, הגלגלים התחילו להסתובב. תנועה הוא כוח מעין רוחני, ואני אסביר למה אני מתכוון. חומר גשמי, אין לו שום סיבה בעולם לנוע, אלא אם כן יבוא איזשהו כוח חיצוני וידחוף אותו. אם אני אקח כרגע את הפלאפון הזה ואני אניח אותו פה על הסטנדר או על השולחן, גם אם הוא ישכב פה מיליוני שנים, הוא לא יזוז מילימטר, אלא אם כן יבוא איזשהו כוח חיצוני וידחף אותו, ידחוף אותו. כי אחרת הוא לא יכול לזוז. זה אחת השאלות המעניינות ביותר ביקום כולו. איך כל המערכת פה זזה? איך כדור הארץ מסתובב עכשיו במהירות של כמעט 1,700 קילומטר לשעה? כיצד כל הגלגלים זזים? כיצד כל המערכת הזאת מופעלת? זה לא יכול להיות בלי מפעיל חיצוני. אם אני רוצה שדבר יזוז, אני חייב להפעיל כוח חיצוני, להכניס בו אנרגיה בדבר הגשמי, שיוכל לנוע. תנועה זה מעין מימד רוחני. ולכן, ברגע שהכרכרה זזה, הגלגלים כבר נפרדים מהכרכרה. הם נמצאים במטווח אחר. באותה צורה גם האדם עובד. מצד אחד, הנפש של האדם יש לה פן גשמי שמחוברת לגוף, מצד שני פן רוחני. בפן הגשמי, כל אחד מכיר את עצמו, כמעט כל מערכות הגוף עובדות במחזוריות, בגלגלים. מחזור הדם למשל. ולכן אומר הפסוק, כי הדם הוא הנפש. הנפש היא נמצאת כביכול בדם, המשכן של עומי הרי הקדוש בכבד, וכל מערכות הגוף כמעט עובדות בגלגלים. העיניים, העצבים, הראייה, הכל עובד בעצם בגלגלים. האדם בעצמו אוכל, בולע, פולט, אוכל, בולע, פולט, אוכל, בולע, פולט, כמו מיקסר. מתחתן עם מיקסרית בעזרת השם. מביא כמה מיקסרים קטנים לעולם, משפחת מיקסלוביץ'. אבל נפלא. הכל עובד בעצם על גלגלים. זה הפן הגשמי של האדם. הפן הרוחני של האדם הוא בעצם שהנפש של האדם יש בה הרגלים. אלו בעצם הגלגלים של האדם. קחו למשל לדוגמה האדם שמתחיל לעשן. אז הוא מחליט לעשן פעם אחת הסיגריה הראשונה, לא כך טעימה, שנייה, לא נורא, אבל זה די אין בחברה. סיגריה שלישית, אומרת הגמרא, עושה בו רושם, והוא נכנס לאיזשהו גלגל מסוים, שכל פעם שאחרי שהוא שותה את הקפה בבוקר, הוא חייב את הסיגריה. גלגלים. זה נקרא הרגלים. כל החיים של האדם בנויים בגלגלים. בהמה, בעל חיים, יש לו גם את המימד של נפש, נקרא נפש בהמית. לכן גם לבעל החיים יש לו הרגלים. ככל שבעל החיים נחות יותר, אי אפשר לשנות את הגלגלים. תנסו למשל לאלף נמלה. תזרקו לה משהו, לך תביא את זה. לא נראה שתצליחו, אולי אתם כן, אני עדיין לא הצלחתי. נמלים עובדות בצורה אינסטינקטיבית, בצורה שהן בעצם כביכול מתוכנתות לעשות דבר כזה או אחר. אני אמרת לכם פעם ש... יצא לי בבית, פעם אחת יוצא, שאני גם שוטף את הבית לפעמים, שטפתי את הבית, וכמובן שאני שוטף את הבית, זה לא בצורה יסודית הכי הרבה, סליחה, אני מודה, ושכחתי סוכריה על השולחן. טוב, קורה. למחרת בבוקר, מה אני מגלה סביב הסוכריה? נמלים. אני עומד נפעם, כאילו, וואו, כאילו, מאיפה באו נמלים לסוכריה? עכשיו, תבינו את הבעייתיות. אני גר בקומה שלישית. הנמלים, כמה שידעו לי, גרות בקומת קרקע בגינה.
הבית שלנו מצוחצח טיפ-טופ בשתי לא תיתן בחיים שיהיו הסתובבו נמלים חופשיות אצלי בבית. יופי. עכשיו אני רוצה לשאול את עצמי שאלה. איך הנמלים ידעו שיש סוכריה אצלי על השולחן? מה, הן עומדות כאילו בגינה, מסניפות, רגע, יו, יו, אני מריחה סוכריה אצל פארגי, חבל לכם הזמן, יאללה. מודיעות, מעבירות הודעות, הודעות אס-אמס, לא יודע, באים אל קדימה בנות, חבר'ה, יש סוכריה אצל פארגי, בואו נלך לקרוא אותה. קשה להאמין שזה מה שקורה, אבל איך הן יודעות? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, כיוון שאם היו מריחות, הן היו נתקעות כבר בקומה הראשונה, גג, קומה שנייה. אבל איך הגיעו לקומה השלישית? א', ב', איך הן מצליחות לעלות את המדרגות? שיבריות, אני לא רוצה את המדרגות בקשי. איך הן עולות את המדרגות? אחד מהטלאים של הטבע, לפי דעתי, יש לי רק תשובה אחת, נאמר על הקדוש ברוך הוא, פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון. כיוון שאלוקים מתחייב לדאוג לכל בעלי החיים, ממילא גם לנמלים או גם לדגים, או לא משנה איזה ייצור בעל חיים כזה או אחר, הוא דואג להם, שיהיה להם מה לאכול. הוא כנראה מודיע להם ב-ICQ, אני לא יודע איך, בנות, יש סוכריה אצל פארגי, לכו למעלה, קחו אותה. נפלא. אבל נמלה הוא ייצור מאוד נחות, ממילא הנפש שלה מאוד מוגבלת, קשה מאוד לשדל אותה, לאלף אותה לדברים אחרים. כנ"ל זבוב וכנ"ל בעלי חיים נחותים. ככל שבעל החיים מתקדם יותר, מפותח יותר, כמו כלב, דולפין וכן הלאה, כבר אפשר קצת יותר דברים להחדיר לנפש שלו. אבל גם הוא מוגבל. כלב יישאר כלב, חתול יישאר חתול. ממילא, אני צריך לדעת שגם אני מורכב באותם גלגלים. גם האדם מורכב מגלגלים כאלה ואחרים, הרגלים כאלה ואחרים. כיצד אני ידע האם הגלגלים שלי טובים או לא טובים? כיצד אני ידע מה טוב לנפש שלי? ותבינו, זו בעיה מאוד גדולה. כי אני צריך לדעת מה טוב לנפש שלי. אולי אני מזיק לה? אולי אני הורס אותה? האם הרגשה סובייקטיבית שטוב לי בחיים? זה אומדן כזה או אחר לדבר טוב או לא? מי הוא זה שיוכל להגיד לי מה טוב לנפש שלי ומה לא? אז דיברנו זה בהרצאה על דתות, אבל באופן כללי לגבינו, שום פסיכולוג בעולם, שום איש רוח כזה או אחר, כמה שידוע לי, הוא הרי לא פגש את הנפש שלי מעולם. הנפש זה פן רוחני. אני לא פגשתי את הנפש שלי. אז מאיפה אתה יודע מה טוב לנפש שלי? מאיניין אתה יודע מה טוב לנפש שלך? מה שאתה מרגיש בצורה סובייקטיבית, כי אתה נהנה, טוב לך? מאיניין זה האומדן. היחיד בעולם שיכול להגיד לי מה טוב לפן הרוחני שלי, כי אנחנו בבעייתיות שמעולם לא פגשנו אותו, זה אך ורק אם יש כזה דבר, כפי שהיהדות טוענת, היצרן שיצר את כל המערכת הזאת, או בלשון תורת ישראל, האלוקים. בורא העולם הוא זה שברא את הגוף וגם את הנפש, מלא הוא ורק הוא יכול להגיד לי מה טוב לי ומה לא טוב לי. לכן מוריד תורה לעולם, שתכף נלך להתייחס לזה, שבעצם יאפשר לי להיות מעין הוראות יצרן כיצד לחיות בעולמו. אבל זה הפן של הנפש. אני חוזר, גלגלים גשמי ורוחני. בפן הרוחני ההרגלים הם בעייתיים מאוד, כי הדרך של האדם היא להתרגל לדברים, לאחר מכן לאהוב אותם, כי זה הופך להיות חלק ממני, כמו עצמות. כשאני אומר עצמי, מה כמובן עצמי? דבר שישאר תמיד. זה הופך להיות חלק מהעצמיות שלי. התרגלתי, ככה אני. ואז זה חדר לי לנפש, וזה מציאות שזה חלק ממני, ואני מתחיל לאהוב את זה, כי זה אני. וכל אחד אוהב את עצמו במידה כזו או אחרת. ואם הוא לא אוהב את עצמו, הוא בעיה מאוד גדולה. אז ממילא, אני אוהב את זה. התרגלתי לזה, ויותר מזה, אני מתחיל גם להצדיק את זה. כי אדם קשה לחיות בקונפליקט עם עצמו. אם אני הייתי חי בקונפליקט, אני יודע שאני צריך לעשות משהו אחד, ואני עושה דבר שני, היה קשה מאוד להסתדר עם עצמי. אז אני חייב להצדיק את המעשים שלי. כך אדם שמעשן, הוא אומר, שמה, אני לא מסוגל להפסיק. אם אני אפסיק, אני עצבני, אני אשמין, אני לא יודע מה. אני חייב להשן. וככה בכל תחום בחיים. הוא מצדיק את המעשים שלו, כי בינינו אין לו רצון להשתנות. הוא מצדיק את עצמו. אז אני בבעיה מאוד גדולה. ואם חדרו לי לנפש כל מיני דברים, כי כל דבר בעולם יכול לחדור לי. אם אני חי בחברה מסוימת, דבר מסוים לחדור לי, חברה אחרת, דברים אחרים. איך אני יכול לשנות את עצמי? זה הגלגלים. כדי לדעת איך משתנים, נעבור למימד עוצמתי הרבה יותר בנפש האדם. אחרי הנפש, תסתכלו בקרקרה, במרכבה, מה מניע את הגלגלים? אתם יודעים? הסוסים. המקבילות בכוחות הרוחניים באדם זה הרוח של האדם. הרוח הם כמו הסוסים. קרקרה לא תזוז, אבל ברגע שנכנס סוס, בום! כל הגלגלים מסתובבים לפי הסוס. לאן שהסוס מושך, הגלגלים לוקחים אותו. הכל נמשך אחרי הסוסים, אותו דבר האדם. יש לו הרגלים.
נכנסת בו רוח, זה הפן הגבוה יותר, כל הגלגלים שלו, כל ההרגלים שלו, השתנו בהתאם לרוח. שימו לב טוב. קחו דוגמה, אדם טוב עובד בדואר, סתם לקחת דוגמה דואר, תקחו מה שאתם רוצים. יש לו שעות עבודה מסודרות, 8-1, 1 הולך הביתה לנוח, חוזר מ-4-6. ברוך השם, קורא איזה ספר, רואה איזה סרט, והולך לישון. חיים טובים, הוא נשוי, 3 ילדים, יש לו רכב נחמד, הכל בסדר. יום אחד הוא עומד עם הרכב שלו ברמזור. עכשיו יש לו רכב סובל פה, משהו כמו לי מלפני השואה. משהו ככה בסדר, אבל נוסע, ברוך השם. פתאום הוא עומד ברמזור, מגיע החבר שלו, מהתיכון, עם BMW פתוחה, חורקת ברחוב. המוזיקה, המערכת, קשה לו לשים לב אליה. הוא מסתכל ככה בזווית העין, הוא קולט שזה החבר שלו מהתיכון, עם ה-BMW הפתוחה, עם המוזיקה, הרגע מהעץ, הילוכים מיוחדים, ואיזה בלונדינית שיושבת לידו, זה בא עם הרכב בדרך כלל. אבל הוא רואה אותו, כמובן שהוא מתחבא, שלא יזהה אותו. אז החבר שלו מהתיכון קלט אותו, מצפצף לו, גדי מעניינים אחי, קבל על הרכב, קבל על הרכב. אמרו לו, יופי, יופי, באמת יופי. עכשיו, איך שהרמזור מתחלף, החבר שלו נותן פרפור עם הגלגלים, תיסע, הוא עם הסוברו, מתחיל קצת לזוז. אבל נכנסת בו עכשיו רוח קנאה. בום. שימו לב טוב שכל הגלגלים שלו עכשיו השתנו. זהו, בא לאשתו יפה, מהיום אין קולה, כן לשותים מים. אנחנו חוסכים לרכב, יקירתי. היום אני פעם באה, אני חוזר ב-10 בלילה, קם ב-6 בבוקר לעבודה. אין בילויים, אין קניות, חוסכים כל דבר. כל הגלגלים שלו השתנו בהתאם לסוס החדש שנכנס. נכנסה רוח קנאה, בום. כל הגלגלים מסתובבים לפי זה. משכן הרוח בלב, זה מקור כל ההנאות, התאוות של האדם. ולכן זה אחת התופעות המדהימות, כאשר אדם רוצה לבטא את האהבה שלו לאשתו, להבדיל, לבעלה. איך מציינים אהבה? אני אספר אתכם פעם, אני זוכר שאני הייתי בהודו, באיזה חור כזה שאני הייתי בטוח, אני האדם הראשון עלי אדמות שהגעתי. הייתי בטוח. אני עושה שם מסע ככה ביער, פתאום אני מזהה מרחוק איזשהו גזע עץ גדול, ואני רואה שמשהו חרוט על הגזע. אני מתקרב, אני רואה חרוט שם, משה, לב, יפית, אמרתי לעצמי, קודם כל זה רק ישראלי, חמוד, רק מי חושב את זה. דבר שני, אני אשאל את עצמי שאלה. מדוע כאשר אני רוצה לבטא אהבה, אני מייחס את זה ללב? מה קשור לב לאהבה? לב זה משאבה שמזרימה דם בגוף, ותו לא. מה זה קשור לאהבה? כמו שאני אגיד לאשתי, בוא נה, אתה כבד שלי. רבה לך לזמן. עיניים שלי אני מבין, אומרים ברחוב. כי זה, הוא רואה אותה בעיניים, אני מבין. מה זה קשור ללב? למה אהבה, אנחנו תמיד מייחסים לשברתי את הלב, כמו יש כמונה שירים כאלה. למה? כי פשוט מאוד. משכן הרוח בלב, הרוח היא מקור כל התאוות, החשקים, הרצונות, התאוות שזה יכול לגרום קנאה, שנאה, כל הרגשות מצוינים בלב. הרוח של אדם נמצאת בלב. לכן ברגע שנכנסת רוח קנאה, יכולה לשנות את כל האדם, האדם מאוהב. בחורה אומרת לי, אני מאוהבת. זהו, כל הגלגלים שלה מסתובבים סביב האהבה הזאת, היא לא רואה אף אחד בעיניים. ככה האדם, כל הגלגלים שלו מסתובבים בהתאם לרוח, לסוס שנכנס. תבינו טוב, סוס יכול להיכנס באדם, יכול להיכנס במשפחה, בעיר ואפילו במדינה. קחו למשל דוגמה, גרמניה הנאצי. גרמניה הנאצי, כל מי שהיה בגרמניה יודע, אחת מהארצות העדינות ביותר שיש, המתורבתות ביותר שיש, מי שהיה כל כך יודע, ביטישן, דנקישן, סליחה, בבקשה, איזה עדינות, עומדים בתור שעות, אף אחד לא יצפצף, אף אחד לא ירים ידיים, אף אחד לא יצעק, שום דבר. שימו לב, נכנסה רוח בתוך המדינה, פום, רוח של שנאה, יהפכו להיות המכונת הרס, הנוראית ביותר שהייתה בהיסטוריה האנושית עלי אדמות. זה רוח, זה התאוות, זה הכעסים, זה, זה האמוציות שיש לאדם, המשכן הוא בלב, כל הגלגלים מופעלים בהתאם לרוח. אבל, אם אני ארצה לבחון, איך אני יכול לדעת? האם המעשים שלי טובים או לא? האם המעשים שלי נכונים או לא? כיצד אני יכול לדעת?
כי אני פועל לפי רגשות, גלגלים, איך אני יכול לדעת? כי אם אני רוצה להצדיק, אני יכול להצדיק כל אדם עלי אדמות. לגנוב, זה טוב או לא טוב? אתה תגיד לי, ודאי שלא. אני לא, מי אמר? לא ראיתם סרט שנקרא רובין הוד? הנה אחד שגונב, אבל מחלק את הכסף לעניים, נראה לי צודק מאוד, אפילו הירואי במידה מסוימת. השוואת לחצים קוראים לזה, חוק הכלים השלובים. קח מזה, תן לזה. אדם כמו ביל גייט, זה לא משנה מה, שיש לו מיליארדים על גבי מיליארדים, אם אני אעלים לו מיליון, הוא ירגיש? ודאי שלא. יש אנשים שרעבים ללחם. מי אמר שלגנוב זה לא טוב? לרצוח זה טוב או לא טוב? כל דבר עלי אדמות. כיצד אני יכול לדעת מה טוב ומה לא טוב? אחרת אני לא יכול להתנהג בחיים. אחרת אני סתם עלה נידף ברוח. מה קורה איתי? איך אני יודע מה טוב, מה לא טוב, מה נכון, מה לא נכון? כדי לתעל את הקרקרה שלי למקום נכון. כי אולי אני מגיע בכלל למקום אחר לגמרי. אז למה אני אגיד, שמע, אני הולך לפי האינטואיציה שלי, אני מרגישה לבד, מה טוב לי? נפלא. תראו לכם, אשתי נגיד צריכה ללדת, כן? וזה קורה לנו, ברוך השם, מדי שנה פחות יותר. אבל, אז אשתי פתאום אומרת לי, יו, אני מרגישה. הצירים הגיעו, יאללה, בית חולים, טיק טק. אז אני יורד לרכב ואני מתחיל לנסוע. אם לא תהיה לי מטרה, אני בחיים לא אגיע אליה. אם אני מסתובב, אשתי יש לי, לאן אתה נוסע? לא יודע, בוא נסתובב קצת. זה נפלא, זה טוב. יש לי זמן גם בחיים לדברים האלה, אבל אם אין לך מטרה לחיים, לאן אתה הולך? יכול להיות שתסתובב כל החיים, ותפספס את החיים. אני צריך לדעת מה טוב, מה לא טוב, מה נכון, מה לא נכון. מי יקבע לי את זה? החברה שאני חי בה? אולי החברה שאני חי בה בכלל המציאה דברים כאלה ואחרים שמי מה שהם נכונים. איך אני יכול לדעת? התשובה היחידה, לברר. האם אותו בורא שברא את העולם גם נתן הוראות יצרן כיצד לחיות בעולמו? וזה ואך ורק זה יהווה לי את הצדדים של טוב ולא טוב, נכון ולא נכון. כי גוף האדם, הנשמה שבו, זה כבר פן אחר. נפש ורוח דיברנו. נפש זה הגלגלים, זה הכוחות של ההרגלים של האדם. רוח זה הצד, זה המנוע שמניע את כל העסק, התאוות, החשקים. אבל סוס זה סוס, אתה מבין? מה שמניע אותו זה סוסות, שדות, זה מה שבא לו. הוא בהמה, תן לי רק ליהנות, והוא לא עושה חשבון לאף אחד. אבל אם אין לי פה עגלון שיפקח על המערכת, שום נוסע הרי לא ייכנס לכזו קרקרה. זו התאבדות. אם אני רוצה שנוסע ייכנס לי לקרקרה, אני חייב שיהיה לי עגלון. שימו לב טוב, העגלון הוא כמעט הנושא החשוב ביותר בקרקרה כדי לפקח לאן היא מגיעה. מה המקביל של העגלון בפן הרוחני של האדם? אתם יודעים? המוח זה נכון מאוד, הנשמה. הנשמה שבאדם, האלוקים שם אותה במוח. זה לא רק המקום שלה, היא חולשת על כל עברי הגוף, אבל משכנה במוח, כך אומר האר"י הקדוש. ממילא, הנשמה נמצאת במוח, והיא השלטת, לכן האדם הולך זקוף, שהמוח אמור לחלוש על כל שאר האיברים. זה המפקד העליון, זה העגלון. אם יש לי עגלון חזק, הוא ישלוט על הסוסים. אחרת הסוסים יעשו מה שבא להם. תן לי תאוות, תן לי רצונות, תן לי לא, מה שנקרא בשום נכון, לדפוק חשבון לשום דבר. בא לי, אתה מבין את זה? האדם צריך להיות גם בעל עגלון. שהעגלון אמור לדעת לרסן את הסוסים. זה כן, זה לא. עכשיו כן, עכשיו לא. קדימה, אחורה, עצור. זה עגלון. זו הנשמה שנמצאת במוח, והמקבילות של זה בתורת הקבלה, זו התורה ממש. כמו שהעגלון אומר לסוסים, זה מותר לאכול וזה לא לאכול. עכשיו לנסוע, עכשיו לא לנסוע. זה בדיוק הרעיון של תורה. בא בורא עולם ונותן לנו בעצם תורה שמקבילה לאדם בצורה מושלמת. כמו שיש בגוף האדם רמח איברים, כנגד זה יש רמח מצוות עשה. כנגד שסם גידים שבגוף האדם, שסה הכוונה 365 גידים בגוף האדם, ככה יש 365 מצוות לא תעשה. הנשמה מורכבת בדיוק באותה צורה. גם לה יש תרי"ג חלקים, 613 חלקים. 365 כנגד מצוות הלא תעשה, 248 רמח כנגד מצוות תעשה. הנשמה מורכבת בדיוק בהתאמה לגוף, בדיוק בהתאמה למצוות ולתורה. ממנה אם אדם לא ישמור תורה ומצוות כביכול, אז הכוונה היא שאין לו, אין לו, אין לו עגלון. אין לו עגלון, אז הוא עושה מה שבא לו. הוא סוס עם עגלון, אבל עגלון שישן. ממנה קרקרה עושה מה שבא לה, נוסעת לכאן, נוסעת אחרת.
אבל לאדם כזה בשום פנים ואופן לא ייכנס נוסע. כי שום נוסע לא ייכנס לקרקרה שהיא לא בשליטה. ממילא צריך לדעת. המושג הזה שנקרא תורה, א', זה הוראות יצרן. שאם באמת יש לי קצת דעת, אני חושב שאם אני מקבל משחק ילדים, לגו, פליימוביל, לא משנה מה, לא סומכים עליי ונותנים לי הוראות יצרן, כדי שאני אוכל להפעיל אותם בצורה נכונה. קל וחומר מכשיר חשמלי יותר מתוחכם, שאני לא אוכל להפעיל אותם אם אני לא יודע את הוראות יצרן, ויכול להיות שאני מפספס את הוראות יצרן. הנה יש לי מערכת, אני אגיד לכם, אצלי בבית יש לי מערכת סטריאו. משהו משוכלל נורא. אבל אני, תקופה ארוכה לא יודעת איך להפעיל אותה, אז שמנו עליה עציץ, לפחות שתהיה עציץ. אז רבותיי, בשביל מה באתי לעולם להיות עציץ? תבין איזה פוטנציאל יש לך, אתה לא מכיר את עצמך אבל. אתה לא יודע איזה כוחות רוחניים יש לך, ולאן אתה מסוגל להגיע. כי אם הייתי מבין מה אני מסוגל לעשות, אני יכול לשנות עולמות, רבותיי, אם רק הייתי יודע. במעשה קטן שלי. אדם לא קולט את זה, אבל אני נזכרתי, אני חייב לספר לכם. פה בשיעור שלנו, לפני בערך חצי שנה זה היה. אני שמעתי מיהודי מאוד חשוב. באחד הבתי חולים בארץ הגיעה אישה שלא נדע מצרות שסבלה מניוון שרירים. ניוון שרירים. והאישה הזאת לא זזה ממיטתה קרוב לחודש. לא הצליחה להזיז איבר שלא נדע מצרות. היא שכבה בית החולים, אישה שלא שומרת תורה מצוות, בני משפחתה היו סביבה. בוקר אחד הגיעה אישה חרדית שקיבלה עצמה את מצוות ביקור חולים כמצווה החזקה ביותר שלה. היא עוברת בין המחלקות השונות ונסעה לדובב חולים. היא הגיעה למחלקה שבה האישה הזאת שוכבת. היא שאלה את האחות, מי פה המקרה הקשה ביותר? האחות הצביעה על אותה אישה. אז האישה אחרי זאת התיישבה, התחילה לפתח שיחה עם אותה אישה חילונית. ועלהה ודה, ולפני שהיא נפרדה ממנה, היא אמרה לה, תגידי, היית רוצה לשנות את המצב שלך? היית רוצה אולי לצאת מהמצב שבו את נמצאת? אותה אישה שלא שומעת תורה מצוות, אמרה לה, ודאי, איזו שאלה. אמרת לה, אישה הדתית הזאת, חרדית, בואי נזרוק איזשהו קלף לקדוש ברוך הוא. בואי תקבלי על עצמך איזושהי מצווה, כי יהודי עם תנועה קטנה שלו יכול לזעזע עולמות. בואי תנסי. תקחי איזושהי מצווה על עצמך. מה שאת רק רוצה. תנסי, אולי בזכות זה, הקדוש ברוך הוא יפתח לך שערי סייעתא דשמיא, ותקום עם המחלה שלך. אותה אישה חילונית אומרת, נראה לך שזה אפשרי? אמרת לה, בואי ננסה. מה את מציעה לי לקחת, אומרת לאותה אישה? אני מציעה לך כיסוי ראש ושמירת שבת. בואי תתחילי עם זה, תנסי, מה יש לך להפסיד? אותה אישה חילונית אמרה, יאללה, אני מוכנה, אני רוצה. טוב, אז היא מוציאה לה את הכיסוי ראש מהתיק, אומרת, מה יש לך את זה בתיק? אומרת לה, כן. אז אומרת, טוב, שימי לי את זה על הראש. היא באה לשים את זה על הראש, והילדים שלה קולטים בדיוק מה הולך להיות פה. אומרת, אמא, אמא, תעשי טוב, תורידי את הקשקוש הזה מהראש שלה, תורידי את זה. גברת, תתחיל הביתה. גברת, הביתה. עכשיו, אותה אישה חילונית לא רואה אותם בעיניים. שימו לי, שימי לי, בבקשה, שימי. החרדית שלה, אמא, תפסיקי. אמא, זה לא בשבילה, תפסיקי עם הקשקושים האלה, די, גברת, החוצה. ואותה חרדית לא רואה בעיניים, בואי תתחיל, איזה יופי, ומתחילת להתחבק ולהתנשק. יופי, שנהיינו, וכימנו, וכיינו הזמן הזה. איזה התרגשות. והילדים כאילו מתחילים את עצמם, אמא, מספיק, תורידי את זה מהראש, גברת, אחות, תקחו אותם פה, תקחו אותם, זה לא מטר של עבור אנשים כאלה. והיא האישה נפרדת מנה בנשיקות וחיבוקים, שאותה אישה עם כיסוי ראש, היא מבקשת מהילדים שלה, תעשו לי טובה. בשבת הקרובה, זה היום רביעי, אני מבקשת מכם לא לבוא לבקר אותי. תעשו לי טובה, תכבדו אותי, אני רוצה לשמור את השבת הזאת. נכון שאני לא יכולה הרבה לעשות, מה שאני יכולה אני אשתדל. אבל תעשו לי טובה, אל תבואו לבקר אותי בשבת. אתם רוצים, תבואו לבקר אותי מוצאי השבת. טוב, מה שתרצי, אם את תהיה בריאה, אני אעשה את זה. הם נפרדו ממנה, ומוצאי שבת הם הגיעו. שתבינו, האישה הזאת סבלה מניוון שרירים, זאת אומרת, היא לא יכלה להזיז איבר. היא לא יכלה להזיז איבר. הילדים מוצאי שבת הגיעו. אמא, מה שלומך? הכל בסדר? איך היה שבת? מה דווקא, הייתה לי חוויה רוחנית מאוד מעניינת, חוויה שלא הייתם איתי מההתחלה. במהלך הדברים, פתאום האמא נותנת צעקה. איי! הבן שלו, אמא, הכל בסדר? מה קרה לך? אומרת, אני מרגישה זרם באצבע קטנה. זרם באצבע קטנה? הבן מתחיל להגיד לה, אולי זה הכיסוי ראש משפיע עלייך. אומרת, תצחקו מה שאתם רוצים, אני מרגישה זרם באצבע קטנה של היד. זה היה יום מוצאי שבת. יום ראשון היא הצליחה כבר להזיז את כל היד. יום שני כבר גם את יד שמאל, יום רביעי כבר את כל הפלג גוף העליון. מוצאי שבת לאחר מכן, זו הייתה הפעם הראשונה שהצליחה להתיישב על המיטה, שאחרי כשבועיים
השתחררה לגמרי מבית החולים. סיפרתי את זה פה בשיעור שלנו, לפני וחצי שנה. אחרי השיעור ניגש לי איזה בחור חמוד כזה, עוד הרב. הסיפור שסיפרת עם האישה הזה, מה זה נכון? אני מקווה, לא? מה לא, כי אתה יודע שזו אמא שלי? אנחנו גרים פה בעוד השרון. אני רוצה להגיד לך שכל מה שמעת זה ממש נכון, שתהיו בריאים, אתם הפכתם את אמא שלי לגמרי. היא הכשירה את הבית, שמירת שבת, אמרה לי, אתה חייב לך לשיעור תורה פעם בשבוע. שלחה אותי אליך, דווקא היה לא רע בכלל. תודה רבה. מעשה קטן של יהודי יכול להפוך עולמות. רק אני צריך לדעת דבר אחד. יש לי גלגלים. הרגלים לכל אחד מאיתנו יש. יש לי סוס שמושך אותי לכל מיני דברים, והוא רוצה רק תאוות, רצונות, רוצה לאכול, רוצה שדות, סוסות, זה מה שבא לו. אם לא יהיה לי עגלון שירסן אותו, שיוביל אותו לאן שהוא באמת צריך להגיע, אני פשוט יכול ללכת, כמו כל כרכרה טועה עם סוס בלי עגלון, שלא תגיע לשום מקום במקרה הטוב, או חסום לאבדון במקרה היותר נכון. ממילא, יצר הקדוש ברוך הוא נשמה, כוח אלוקי, חלק אלוקה ממעל זה נקרא, עוצמה רוחנית שמשפיעה לא רק על הרבדים הפנימיים של האדם, אלא על כל העולמות הרוחניים שמשם היא חוצבה, על ידי המערכת שנקראת תורה ומצוות. שזה נקרא זה הלינקים הרוחניים לשנות את כל העולמות מעל. וממילא גם להשפיע על מתחת. אני אבל מגיע עכשיו, שחשפנו בעצם את שלושת הרבדים הראשונים, נפש, רוח ונשמה. פה אנחנו מגיעים כבר ממש למשל. מכיוון ששני הרבדים הנוספים, חיה ויחידה, אלו שני רבדים מאוד מאוד רוחניים, שלא נמצאים באדם. הנפש, רוח ונשמה, על פי הקבלן זה נקרא נרן, נפש, רוח, נשמה. אלו חלקים פנימיים באדם. החיה והיחידה, אלו שני החלקים שנקראים אורות מקיפים לאדם. הם לא נמצאים בתוך האדם, רק אם האדם יזדקך מבחינה רוחנית ברמה גבוהה, אז החלקים האלה ייכנסו פנימה. ולכן, עכשיו אנחנו ממש במשל, רק שנסבר את האוזן. מה זה החיה והיחידה? למה זה מקביל במרכבה? החיה, אתם יודעים למה היא מקבילה? לנוסע. והיחידה זה הנוסע קובע, זה היעל. שימו לב טוב. החיה, אותו נוסע שאני כל כך מייחל שייכנס אליי למרכבה, וזה בתנאי שיש לי עגלון חזק, כרכרה ברמה נשלטת, נקייה, טובה, נוסעת כמו שצריך. הנוסע בידיעה שהיהודי אמור לייחל אליו. תבינו טוב רבותיי, זה הבורא יתברך בכבודו ובעצמו. בא בורא עולם ואומר לי, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. כך אומר הפסוק, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. לכאורה, המושג הזה הוא לא נכון. נקרא זה הצורה המילולית והמשפטית, לשונית של אותו משפט הוא לא נכון. כי היה אמור להיות כתוב, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכו, משכן לשון יחיד. ועשו לי משכן ושכנתי בתוכו. מדוע כתוב ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם? בא בורא עולם וחושף בפנינו יסוד שאני לא יכול בכלל להבין אותו, אבל הלוואי ונזכה לחוש אותו. שבורא עולם אומר לי, אם אתה מכין כרכרה, מרכבה, עם עגלון רציני, אתה תזכה שאני כביכול יבוא ויכנס אליך לכרכרה. זה מה שנקרא, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מעם ישראל. בורא עולם רוצה לשכון, רוצה לבוא לי, אני יכול להתחבר עם בורא עולם, ותבינו, אי אפשר בכלל לתאר מה זה נקרא בורא עולם. אבל על ידי המצוות, שזה הרעיון של המילה מצווה, להבדיל כמו שיש מועדון בתל אביב שנקרא צוותא, שמחבר אותנו ביחד, צוות, המצוות באות לחבר אותי עם בורא עולם. כל מצווה שאני עושה, התחברתי בעוד קשר, בעוד קשר, בעוד קשר. כי אם אני לא מחובר לבורא עולם, מה כאן צריך כזה גוף? בשביל מה? דרך האדם קיבל מכונה אדירה. אני זוכר כך שמעתי, זה שמפעל ייצר מכונה אדירה. עכשיו הוא ייבא למפעל אחר, מהמפעל האחר קיבל את המכונה. בדקו אותה, מנסים להפעיל אותה, לא הולך שום דבר. מנסים להפעיל, שום דבר לא עובד. מנסים, מחליפים כלום. מתקשרים לטכנאי, שיבוא לבדוק. הטכנאי בא, בודק את כל הפריטים, הכל יש, אבל המכונה לא עובדת. לפני שהוא הולך, הוא אומר, מה זה הכבל השחור הזה פה למטה? הוא אומר, לא יודעים, לא שמנו לב. הוא מראים את הכבל. הוא אומר, שתהיו בריאים, לא חיברתם את זה לחשמל. איך אתם רוצים שזה יעבוד?
עם כל המערכת שיש לי, אם אני לא מחובר כביכול להפיל את מסורת ישראל, למקור של כל השפע בעולם של הבורא יתברך, אני כמו עלה נידף ברוח. כמה זמן אני ארזיק כך? לא הרבה. שמעתי פעם שהיה איזה עץ זקן, שהיה איזשהו עלה קטן, שהיה מחובר לעץ, והרגיש כל הזמן כבול מסכן. אמר, אני רוצה קצת להסתובב בעולם. תן לי קצת להרגיש חופש, להיות מאושר. הוא התפלל לקדוש ברוך, וכנראה הקדוש ברוך שומע גם את התפילות של העלים. הגיע הרוח והטיסה את העלה הזה למעלה, והעלה שלנו התחיל לחגוג בשמיים. ורוח אחת לוקחת אותו לכאן, רוח אחרת לכאן, והוא מסתכל על כל העלים שמחוברים לעץ, אומר להם, מסכנים. תראו איך איזה חופשי מאושר, אני עושה מה שבא לי. עושה פליקלקים באוויר, רואה עולם. נפלא לי, אני מאושר. אתם מסכנים, אני מרחם עליכם. אבל כמה זמן הרוח תיקח אותו? שבוע, שבועיים, חודש, שנתיים. בשלב מסוים זה נגמר, והעלה שלנו מתחיל לצנוח. הוא שוכב על האדמה, השמש קופחת על פניו. הוא מסתכל על כל החברים שלו שמחוברים לעץ, בערגה כזאת, באיזשהו געגוע כזה. והם אומרים לנו, רצית ליהנות, אתה לקרוא את העולם, נו איפה אתה עכשיו? והוא מצהיב, מתייבש, רוצה טיפת מים, אבל אין. אתה מתנתק מהעץ, אתה מתנתק מהכל. בא עם חז"ל, אומר לנו פסוק, עץ חיים היא למחזיקים בה. התורה והמצוות זה עץ חיים, אתה מחובר לזה, אתה מחובר לקדוש ברוך הוא. ולמרות שאני מקבל את כולם ואני אוהב את כולם, אבל יקירי, בורא עולם גילה איך להתקרב אליו. אם אני עכשיו אקח פרחים ויריח אותם כל היום, זה יעזור? אולי כן, אבל אולי מאוד גדול לא. אז מילא אם אני עכשיו יישב כל היום במדיטציה, וישב, התחיל להגות מנטרות, כאילו וואו, אום, כאילו, נפלא. זה יקרב אותי לקדוש ברוך הוא. אולי כן, אבל אולי גדול לא. אם בורא עולם לא היה מגלה איך להתקרב אליו, כל הדרכים נכונות, טובות, נעשה, תחווה, מה שאתה רוצה. אבל בוא נבדוק בהיסטוריה. אולי בורא עולם כן גילה איך להתקרב אליו. איך להתחבר אל הכוח העוצמתי הזה שנקרא בורא עולם. שרוצה לשכון בתוכי בתור נוסע. ואמרנו מראש, רק הוא יקבע לי גם את היעד. כי הנוסע הוא זה שיודע את היעד. אז רק בורא עולם יודע באמת מה טוב לאדם, כי לשם כך הוא יצר אותו להיטיב עם האדם. לצורך זה אמר לו, יקירי, תבנה כרכרה. יש לך הרגלים, נכון. את כל ההרגלים אתה יכול לשנות אם יכנס סוס רציני למערכת. אבל אל תיתן לסוס לעשות מה שבא לו. כי סוס עם כרכרה בלי רוכב, תבינו לבד לאן יכול להתגרר. המקרה הטוב לאיזשהו תהום, או סתם יעמוד במקום ויסתובב כל היום באותו מקום ולא יתקדם. חבל! כך עגלון, כך את המערכת של תורה ומצוות כאתגר רוחני. כאיזשהו אימון שאתה יכול לאתגר את עצמך ולהגיע למקומות כל כך גבוהים. כי האדם יכול להגיע לדברים שהוא לא יכול בכלל לתאר עד שהקבלה מכריזה ואומרת, האדם יותר גדול ממלאך אפילו. אז תבין איזה ביצועים רוחים אתה יכול להגיע. זכך את עצמך, חסן את העגלון, ואם אין לך כרכרה ברמה, יבוא בורא העולם וישכון בתוכך. ואז מן אתה מגיע ליעד, שהתכלית שלה באמת, זה אותו עולם רוחני שהאלוקים ברא, שנקרא העולם הבא. שם המיזוג בינינו לבין האלוקים יהיה מוחלט, אבל הוא אך ורק יתבסס על העבודה שלנו פה בעולם הזה. העולם הזה כמו סופר, כמו אומרים, ככה אומרים. אתה יכול לקחת מה שאתה רוצה. משלמים ביציאה. אותו דבר כאן. על כל התאמצות שלי, על כל רצון טוב שלי, על כל השתדלות שלי, על כל אפילו פתיחת אוזניים להקשבה, להבין, ללמוד, להחכים. אחרת, אני אסתובב פה בעולם ויעברו 70 שנה, וכל אחד מאיתנו עבד קשה, השתדל. אבל מסתכל עכשיו, מה יש לי ביד? מה יש לי ביד? במקרה הטוב, אכלתי את הזמיר ואפילו לא כך נהניתי. יכולתי להקשיב לו, יכולתי לברר מה התכלית האמיתית ואליה לשאוף. כי השאלה צריכה להעניין אותנו, למה? ככה שמעתי שהגיע איזה כפרי אחד למפעל טקסטיל. לראות פעם אחת מה זה מפעל טקסטיל, אצלי בכפר, סורגים ככה עם מסריגות, ככה, אספת את הזקנות. הוא הלך פעם אחת לעיר גדולה למפעל טקסטיל. והוא ראה שם מכונות וגלגלים ודברים מדהימים. הוא חזר לכפר, שאל אותו, נו, מה ראית? הוא אומר, ראיתי גלגלים מסתובבים. הוא אומר, נו, אבל בשביל מה? לא, וגם היו מכונות שהלכו והסתובבו והלכו. נו, אבל בשביל מה כל העסק הזה? לא, אבל אתה יודע, גם יש משאבות שהרימו וזה ועשו. בשביל מה?
הוא מפרד להם חצי שעה, זה, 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 בסדר, הבנתי מה ראית. אבל בשביל מה כל העסק הזה? אותו דבר אני צריך לשאול את עצמנו. יש לך עולם מדהים, גלגלים, שמש, ירח, כוכבים, בעלי חיים, דומם, צומח, חיים, מדבר, יפה! בשביל מה אבל? בשביל מה כל העסק הזה? בא בורא לנו ואומר לנו, יקירה, אני רוצה להיפגש איתכם. להגיע לאיזשהו מימד שאנחנו ביחד חווים את החוויות האדירות ביותר שיש בעולם. לצורך זה נתתי לכם הוראות יצרן, לבנות כרכרה, מרכבה. זהו האדם, זה מי אני, זה בעצם אולי קצת ממש על קצה המזלג, מה אני, אבל יותר משמעי אותנו לאן אני הולך. בשביל מה כל זה? להגיע למיזוג הגדול, שהפסוק אומר לדבקה בו, להתדבק בקדוש ברוך הוא, שהוא המקור של כל השפע בעולם. שאם אני חושב, שאם יום אחד יגידו לי, אתה יודע, אתה מסיבה, חבל לך על הזמן. איזה צער אני ארגיש. מה, למה לא אמרתם לי? למה לא אמרו לי, בוא נהייתי בא, הייתי נהנה, גם אני רוצה. כל החוזרים חוויות, אתה יודע מה היה, חבל לך על הזמן. גם אני רוצה. איזו הרגשה של פספוס תמלא את ליבי, אם לא אמרו לי איפה המסיבה, איך מגיעים. אז אני אומר לך מראש רבותיי. אחרי 120 הולך להיות מסיבה סגורה, רק לחבר'ה ששדלו פה בעולם הזה, שעבדו לעצמם, הכינו כרכרה, הכינו את המרכבה שלהם, מגלון רציני, מסיבה סגורה, אבל כל אחד יכול לקנות כרטיס, זה תלוי ברצון שלנו. את הרצון, זה תלוי בנו. כי את היכולת, הקדוש ברוך הוא כבר הכניס בתוך הדיסק של המחשב. כל מה שאנחנו רק צריכים, לפתוח את הלב, לרצות, לבנות עגלון. גלגלים יש, מרכבה יש, הכל יש. רק חסר עכשיו את הרצון הפנימי שלי, להתחיל להזיז עניינים. רבותיי, אני יכול לאחל לכם בהצלחה. כל אחד עם החיים שלו, בסוף הדרך ניפגש, אני מקווה שכולנו נהיה מוזמנים למסיבה. תודה רבה, שיהיה לכם לילה טוב.